סדנת תיקון המידות ועיצוב האישיות עם הרב זמיר כהן. והפעם, מידת הוותרנות. שלום וברכה וערב טוב. היום נעסוק באחד הנושאים המרכזיים בחיי האדם, מידת הוותרנות. טבעו של כל אדם, יש לו את האגו שלו, יש לו את הרצונות שלו, יש לו את העקרונות, והוא עומד עליהם. הוא מרגיש, ועוד יש כאלה שרואים בזה מעלה, תשמע, אני איש של עקרונות, אני לא זז מהעקרונות שלי. טוב, יש עקרונות שבאמת צריך לעמוד עליהם, אבל לפעמים מדובר בדברי הבל, סתם הרגלים משונים שהאדם הרגיל את עצמו בהם, ואם הסביבה לא מתיישרת לפי הראש שלו, אז הוא עומד על שלו. יש אנשים שמפוטרים מהעבודה כל תקופה קצרה, והולכים לחפש סגולות. למה מפטרים אותי כל כך הרבה? למה הוא עובר מעבודה לעבודה? כשקצת נכנסים איתו יותר לעובי הקורה, לשמוע מה קורה שם, כי יש לו עקרונות. ואז הוא מתווכח עם הבוס, מתווכח עם כולם, ובסופו של דבר נמאס להם, מפטרים אותו, עובר ממקום למקום. יש אנשים שמגיעים לגירושין, בגלל לא יודעים לוותר, עומדים על שלהם בכל תוקף, כי לא יודעים לוותר. יש בתים שההורים והילדים הגיעו לקצר מתמשך עד כדי נתק מוחלט. למה? שוב אותו דבר. לא מוכנים לוותר. יש דברים שכל צד צריך גם לדעת ללכת לקראת זולתו. נראה משפט שאמרו אותו חז"ל לפני 2000 שנה במסכת דרך ארץ, משפט מפתח שכדאי לזכור אותו ואחר כך נרחיב בדברים. אומרים חז"ל כך: לעולם הווה רך כקנה ואל תהי קשה כארז. קנה זה קנה סוף, ארז עץ ארז. אומרים חז"ל: לעולם תהיה רך כקנה ואל תהיה קשה כמו ארז. מה הכוונה? מסבירים חז"ל: מה קנה זה? יצאו בו 4 רוחות העולם, כלומר תתבונן בקנה, קנה סוף, גם אם מתנגשים איתו 4 רוחות העולם, כלומר לעתים באה רוח ממזרח, לעתים רוח ממערב, איך הקנה מגיב? קנה הולך ובא עמהם. כלומר, באה רוח מכאן, הקנה מתכופף לצד הזה. באה רוח מהכיוון ההפוך, הוא מתכופף לצד השני. זה הביאור, קנה הולך ובא עמהם. עמדו 4 רוחות העולם, כלומר כשהרוחות מפסיקות לנשוב, מה קורה לקנה? קנה עומד במקומו. לפני כן ראינו אותו מתכופף. הסתיימו הרוחות, הוא שוב מזדקף, עומד בדיוק כמו לפני כן. מה סופו של קנה זה? זוכה ליטול ממנו קולמוס, לכתוב בו דברי תורה. איך כותבים את הספר תורה, תפילין מזוזות? לוקחים קנה ועושים ממנו את הקולמוס שכותבים בו ספרי תורה. אבל ארז זה אינו כן. כל רוחות שבעולם באות ונושבות בו, אין מזיזות אותו ממקומו. עץ ארז הוא קשה. באה רוח נושבת, הוא לא זז, הגזע נשאר. כיוון שנשבה בו רוח דרומית, כשמגיעה רוח מדרום שהיא מאוד חזקה, עוקרתו והופכתו על פניו. הרי הוא לא יכול לעמוד בפני עוצמה כזו של רוח, אז מה קורה לו? נעקר ונופל כולו. לכך אמרו חכמים, הווה רך כקנה ואל תהי קשה כארז. כך אומרים חז"ל במסכת דרך ארץ. כלומר, תיקח דוגמה לעצמך מעולם הצומח. לפעמים אתה נכנס לעימותים, לוויכוחים, שלום בית עם האישה, האישה עם בעלה, לפעמים שכנים, בעבודה, לפעמים בין אחים, סוג של מתח. ואדם נבוך באותה שעה, להבליג, לוותר, לעמוד על העקרונות שלי. אומרים חז"ל, תהיה כמו הקנה. הקנה נראה עכשיו שהוא מתכופף. כשהוא מתכופף נראה כאילו שהוא המפסיד, תראה אותו. בא רוח והוא מתכופף כלפי מטה. אבל זה רק למראית העין. הרוח תחלוף, הוא שוב יזדקף ויעמוד במקומו. הארז לעומת זאת נראה, הנה הוא חזק, הוא גיבור, הוא מסוגל, באות רוחות, הוא עומד על שלו. אבל כשבאה רוח חזקה, עוקרתו והופכתו על פניו. כלומר, אדם שלא מוכן לוותר, לא מוכן להבליג, אז יכול להיות שבאותה שעה, איך אומרים היום, הוא יצא גבר מול כולם, הוא עכשיו... אבל בשלב מסוים, פתאום תבוא רוח חזקה, פתאום ייכנס לסוג של משבר שהוא לא יכול לעמוד בו, עוקרתו והופכתו על פניו, גמר את החיים שלו. עדיף להיות כמו קנה, להוריד את הראש. יש גמרא במסכת מגילה, אומרת הגמרא, תעלה בעידנה סגיד לה. תעלה זה שואל בארמית. תעלה בעידנה, כשהוא נמצא בזמנו, כלומר כשאתה רואה את השואל יושב עכשיו על כיסא המלכות,
סגידלה. מה זה סגידלה? תרכין ראש בפניו. למה? עכשיו הוא המלך, מה אתה יכול לעשות? אל תאמר, מה זה שואל, מה פתאום שאני ארכין ראש בפניו? עכשיו הוא יושב על הכיסא הזה, בסדר. אז תדע גם להוריד את הראש לפני שואל. למה? כי הוא עכשיו יושב על כיסא המלכות. אין הכוונה חלילה להתכופף בדברים שהם נגד התורה, נגד המוסר, נגד הדרך ארץ. לא לזה הכוונה. כוונה על עקרונות של דברים שאדם נוגע לחיים הפרטיים שלו. אם הוא יוותר על הכסף הזה או לא יוותר. לפעמים שווה לוותר על כסף. אנשים מתוך צדק, וצדק אמיתי, הצדק איתם, אבל לעתים גומרים לעצמם את החיים. למה? כי הוא חייב להתעקש על הכסף הזה, הוא יכול לחיות גם בלי זה. אבל הוא הולך לריב על זה ולא ישן בלילות, לפעמים מדובר במשפחות שהיו האחים והאחיות, היו אוהבים בלב הנפש. כולם ראו אותם כדוגמה לאחוות אחים. ההורים נפטרו, השאירו ירושה, זה אומר מגיע לי כך, הוא אומר מגיע לו כך, זה מסביר את הצוואה בצורה כזו, זה מסביר בצורה אחרת. מגיעים לשנאה תהומית. ממש משפחות שלמות יכולות להתפרק. ולפעמים הוא אומר, תשמע, אבל אני צודק, אחי לא בסדר, הוא מנסה לגנוב ממני. תהיה רך כקנה ואל תהיה קשה כארז. תתגמש, עדיף לוותר. העצבות, הלחץ, הצער, המשפטים, העורך דין, כל הצרות האלה הם שווים לפעמים, שווה להקריב המון כסף ולא להיכנס לכל המערכת הזו של הסבל, גם אם אתה יודע שהצדק איתך. כשיש ספקות שווה להתייעץ, לפעמים האדם כן צריך לעמוד כשיש לזה השלכות מסוימות, אבל באופן כללי לקחת את הכלל הזה שלימדו אותנו חז"ל, לעולם יהיה אדם רך ככנה ואל יהיה קשה כארז, כי עכשיו הוא מתגמש, נראה שהוא מוריד את הראש, אבל אחר כך הוא יזדקף, הוא יראה שהשם נותן לו את השפע ואת הברכה ואת ההצלחה. היה מקרה כזה שהגיע אדם לרב דוד בצרי והתייעץ איתו. אמר לו שהוא מבוסס כלכלית יותר מאחיו ואחיותיו. יש לו כסף. וכשהוריו היו זקנים, גרו בסחירות, והוא כבר התעשר, קנה להם בית קטן להורים, רשם על שם ההורים ונתן להם. ההורים גרו שם בשמחה ובטוב לבב עד שהגיע זמנם ונפטרו מהעולם. כשנפטרו מהעולם, היה ברור לו שאת הדירה הזו שהוא קנה, האחים יבינו שזה שלו, הוא קנה להורים, נתן להם מתנה. האחים טענו, הדירה רשומה על שם ההורים, על פי חוק, כולנו מתחלקים בדירה. ירושה לכל האחים. והוא כעס, מה זה ירושה לכל האחים? אני קניתי את הבית הזה. רציתי שהם לא יגורו בסחירות. אז הוא שאל את הרב דוד בצרי, האם ללכת עם האחים למשפט, או להבליג ולוותר. אמר לו הרב, אם אתה תוותר ותתחלק בין כולם, תחלקו את הדירה בין כולם, האם זה יפגע לך בכיס בצורה אנושה? כלומר, אתה תרגיש שיש לך בעיות איך לחלקל את המשפחה, אתה תיכנס ללחץ כלכלי? אמר לו, לא, ברוך השם, יש לי את הדירה, יש לי את הפרנסה, אני מסודר. רק איפה האמת? אמר לו, גם אם אתה צודק, יכול להיות שמבחינה משפטית יש מקום לדון, אבל גם אם אתה צודק, לא שווה לך להיכנס למתח עם האחים ולריב איתם כל החיים בשביל החלק הזה בדירה. אתה תן להם מהדירה הזו שאתה קיימת מצוות כיבוד הורים וסמוך על הקדוש ברוך הוא שזה שאתה מקריב בשביל השלום יש לו 1,000 דרכים איך להחזיר לך את האבדה ולתת לך כהנה וכהנה. השלום מאוד יקר ואהוב אצל הקדוש ברוך הוא. אדם שמקריב מממונו למען השלום, יש לקדוש ברוך הוא את הדרכים איך להחזיר לו הרבה יותר ממה שהוא מקריב, הרבה יותר ממה שהוא נותן. מעין הסיפור שהזכרנו פעם, שיש בו משל עם מוסר השכל גדול, ילדה אחת בת 3, האמא לקחה אותה לחנות של הכל בדולר, וקנתה לה שרשרת חרוזים, כביכול פנינים, חרוזי פלסטיק אדומים בסין צובעים אותם בצבע של פנינים ומשווקים אותם בצורה כזו. והילדה הזו שמחה, כל כך רצתה את השרשרת הזו, ענדה אותה והייתה הולכת גאה. לאחר שבועיים, 3, הצבע מתחיל להתקלף. רואים את האדום המכוער שלמטה. האמא פונה לביתה ואומרת לה, לא יפה ללכת עם שרשרת כזו, תוציאי אותה. לא, אמא, אני אוהבת את השרשרת. ילדה בת 3, אוהבת. האמא אומרת לה, אבל זה כבר לא פנינים כמו שחשבת, זה מכוער בשום אופן.
פנתה לבעלה ואמרה, אני מתביישת ללכת עם הילדה בצורה כזו, חושבים שאני מאפשרת לה, ותדבר איתה. האבא אמר, לפני השינה אני מספר לה סיפור כל ערב, את רצון, באותה שעה אני אבקש. סיים את הסיפור, פונה לביתו ואומר לה, את אוהבת את אבא? חיבקה אותו, נשקה אותו, בטח. אם את אוהבת אותי, תני לי את השרשרת. הילדה הסתכלה עליו, הרהרה ואמרה לו, אבא, זה לא. אתה רואה את הדובי כאן בארון? תיקח את הדובי שלי. אבל השרשרת, אני רוצה. טוב, למחרת מספר לסיפור לפני השינה, את אוהבת את אבא? ודאי. אז תני לי את השרשרת. אבא, אתה רואה את כל המשחקים שיש לי? תיקח מה שאתה רוצה. אבל זה לא. ראה שהיא לא רוצה, התייאש. לאחר מספר ימים, כשהוא חזר מהעבודה, נכנס הביתה, הבת הרגישה הצפה של אהבה כלפי האבא. ממש רגש עצום. רצה אליו, חיבקה אותו, והחליטה להקריב קורבן. הוציאה את השרשרת, אמרה לו, אבא, ביקשת? כך. האבא לקח את השרשרת, הכניס לכיס, הכניס את היד לכיס השני והוציא משם קופסה מפוארת, פתח אותה, שרשרת מפנינים אמיתיות בשווי $1,000. אמר לה, קחי, ותדעי לך שהשרשרת הזו הייתה אצלי בכיס עוד מהערב הראשון שביקשתי ממך. אם היית מבקשת, היית מקבלת אז. ותזכרי כלל לכל החיים, כשאבא מבקש שתתני לו משהו, זה אומר שהוא רוצה לתת לך פי אלף יותר. זה כלל גדול בחיים כלפי אבא שבשמיים. כשאבא שבשמיים אומר לנו להקריב משהו בשבילו, זה אומר שהוא רוצה לתת לנו פי אלף יותר. כי אנחנו לא יודעים מה יש לו בכיס שמוכן לנו שם שהוא רוצה לתת. אבל האדם החכם יודע, אלוקים אומר ללכת בדרכי שלום, לנקוט במידת הוותרנות, ודאי שזה שווה. גם אם נראה שעכשיו אני מפסיד. לפעמים מדובר בוויתור על כסף. לפעמים מדובר בוויתור על מילה שרוצים לומר, ואני מוותר לא לומר את המילה כדי לא לפגוע בצד השני, אף על פי שהוא פגע בי, ויש לי מה לומר. אבל אני מוותר ומבליג. הגמרא אומרת, כל המעביר על מידותיו, מעבירין לו על כל פשעיו. מה פירוש המילים האלה? לכל אחד יש מידות. מידת הגאווה, קנאה, שנאה, תאווה. הוא לא רוצה לוותר על המידות שלו. כי זה אני, כך הוא מרגיש. והניסיונות לפעמים ניסיונות גדולים. אומרים חז"ל, כל המעביר על מידותיו. מה זה מעביר? מדלג על המידה. נכון שיש לי, אני שם את זה בצד, ואני מעביר. מוותר ומבליג. מעבירין לו על כל פשעיו. גם משמיים מתנהגים איתו אחרת. מה זה מעבירין לו על כל פשעיו? הרי יש כלל שבלי שאדם מתחרט על עבירה שהוא עשה, היא לא נמחקת. אז מה פירוש מעבירין לו על כל פשעיו? אגב, זה נכון, השאלה הזו נכונה לא רק לגבי העניין הזה. כתוב שביום החתונה, חתן וכלה מתחפרים כל עוונותיהם. יש הרבה ודאי רואים שבחתונות באים לחתן, באים לכלה, מבקשים מהם ברכות. מה קרה, החתן הזה נהיה בבא סאלי היום, מבקשים ממנו ברכות? התשובה היא, היום הזה התחפרו כל עוונותיו. זה צדיק, טהור, קדוש. אבל זה בתנאי שהוא מתחרט על העבירות שעשה, זה כלל גדול. כל מקום שכתוב, מוחלים לו, מבטרים לו, זה בתנאי שהוא מתחרט על העוונות שעשה, מקבל לו לעשות את זה יותר, מתוודה, יש כאלה אומרים וידוי ביום של החתונה. למה? כדי להתנקות עוד יותר. אז מה זה, אם ככה, אז בשביל מה צריך את החתונה? בשביל מה צריך שהוא יעביר על מידותיו? גם ככה הוא עושה תשובה. אבל הביאור הוא, יש עבירות שהאדם עובר עליהן, עבירות לא פשוטות, עבירות חמורות מה שנקרא, שגם כאשר הוא מתחרט על העבר, מקבל על העתיד ומתוודה, עדיין הוא צריך ייסורים, צרות שינקו אותו. כתוב שייסורים ממרקין עוונותיו של אדם. מירוק זה סוג של טהרה. יש צרות שמנקות את האדם, מטהרות אותו. אבל המעביר על מידותיו, מעבירין לו על כל פשעיו, כלומר הוא לא מקבל שום צרות. גם אם יש לו עוונות של להתנקות מהם, הוא צריך סוג של ייסורים, של צרות, בעיות בריאות, בעיות פרנסה, עצבות, כל מיני צרות. מעבירין לו על כל פשעיו. כלומר, ברגע שהוא מתחרט על העבירות שעשה, מקבל על העתיד לא לעשות, מתוודה בפיו, העבירה נמחקת לחלוטין, כאילו שהוא עבר צרות. למה? למה זה בא במקום צרות? כי כשהאדם מעביר על מידותיו, הוא שובר משהו מעצמו. זה גם סוג של צער. הכעיסו אותו. על פי טבעו הוא רוצה להתפרץ, ויש לו מה לומר.
אשתו אמרה לו משפט שהעליב אותו, ועכשיו יש לו משפט לומר לה שהיא תסגור את זה לשנה שלמה. יש לו מה לומר. אבל הוא באותה שעה מתאפק ואומר, אני לא אומר. זה סוג של ייסורים, כי הוא נאבק עם עצמו ומתגבר. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה העברת על מידותיך, בשבילי זה כמו חס ושלום חודש בבית חולים. אתה פטור מהחודש הזה. מעבירים לו על כל פשעיו. מידה כנגד מידה, זה כלל גדול אצל הקדוש ברוך הוא, שהוא נוהג עם האדם מידה כנגד מידה. אפילו אצל בני אדם, לפעמים בלי להרגיש, מתנהגים במידה כנגד מידה. רק אצל בני אדם צריך להיזהר מהאיסור שלא תיקום. ואצל הקדוש ברוך הוא זה לא שייך העניין הזה. יש לו הנהגה של מידה כנגד מידה. בדרך שאדם מודד, כך גם הקדוש ברוך הוא מתנהג איתו. מספרים גבר אחד, בבוקר רב עם אשתו, כעס עליה. חזר מהעבודה, ברוגז, לא רוצה לדבר איתה. היא מנסה לפייס אותו, מנסה לדבר איתו, והוא בשלו. יש לו את האגו שלו, לא מוכן לדבר. ראתה שאין עם מי לדבר, 8 בערב נכנסה לישון. הוא נשאר עד 1 בלילה, פתאום נזכר שהוא צריך לקום ב6 בבוקר. ואין לו שעון מעורר, מה הוא יעשה? צריך לבקש מאשתו שתעיר אותו. אבל לא נעים, רב איתה כל היום, שם לה פתק ליד המיטה, ציפי היקרה, נא להעיר אותי ב6 בבוקר. קם בסוף ב10 בבוקר. התפלא, אשתו אישה טובה. למה לא קיימה? פתאום רואה ליד המיטה, יוסי היקר, השעה 6, נא לקום. שמה לו פתק. מידה כנגד מידה. זה דרך העולם. על כל פנים, חז"ל אומרים, כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו, הקדוש ברוך הוא הולך איתו בשיטה של מידה כנגד מידה. אנחנו נמצאים כעת בימי בין המצרים, 17 בתמוז. כשבודקים על מה חרבה ירושלים, בית המקדש השני, אנחנו 2000 שנה בגלות, כתוצאה מכך שאנשים לא רצו לוותר אחד לשני. יש גמרא מפורסמת, מסכת גיטין, אולי נקרא את לשון הגמרא, בדף נ"ה עמוד ב'. אומרת הגמרא, הקמצא ובר קמצא, חרוב ירושלים. על שני אנשים שהאחד קראו לו קמצא והשני קראו לו בר קמצא. יש אומרים שזה היה אב ובנו. יש אומרים שהיו שני אנשים נפרדים. על זה חרבה ירושלים. מספרת הגמרא מה קרה שם. דאהו גברה אותו אדם דרחמי קמצא. האהוב שלו קראו לו קמצא. הוא בעל דבבה, בעל ריבו, זה שהוא מסוכסך איתו, בר קמצא. והאדם הזה עבד סעודתה. עשה סעודה, חתונה, שמחה. אמר ללשמעה, אמר לשמה שלו, לעוזר שלו, זיל הייתה לי קמצא. לך תזמין לחתונה את החבר שלי שקוראים לו קמצא. הוא לא שמע טוב. אזל הייתה לבר קמצא. חשב שכנראה ישלימו, אז הוא הזמין את השונא שלו. אתה, עכשיו השונא אומר לו, הוא מזמין אותך, חשב שכנראה הוא משלים. למה הוא שלחת את השמה שלו שיזמין אותי? כנראה הוא רוצה להתפייס. בזמן החתונה, באירוע, אתה אשכחה דהבה יתיב. נכנס בעל השמחה, פתאום רואה את בר קמצא יושב באולם. אמר לה, מיך דהו גברה, בעל דבבה דהו גבראו, מהי בעית אחה? קום פוק. אמר לו, הרי אתה מקוצר איתי, מה אתה עושה פה? קום צא. אמר לה, הועיל ועתי שווקן ויהיבנה לך דמי מה דאכילנה ושתינה. אמר לו, אם כבר אני פה, תשאיר אותי, לא נעים עכשיו, תתבייש אותי לצאת לפני כולם. אני אשלם לך כמה עולה מנה, אני אשלם לך את המנה שלי. אמר לי, לא, לא מוכן. אמר לי, יהיבנה לך דמי פלגה דסעודתך. אמר לו, אני אשלם לך מחיר של חצי מכל האירוע. לא רק את המנה שלי, כמה עלה לך הכל? חצי אני משלם. אמר לי, לא, לא מוכן. אמר לי, יהיבנה לך דמי כולה סעודתך. אני אממן לך את המחיר, את העלות של כל הערב, רק אל תבייש אותי עכשיו. אמר לי, לא, נקטה בידי והוקמה ואפקה. אחז אותו בידו, הקים אותו והוציא אותו החוצה. אמר, אותו אדם שביישו אותו בצורה כזו אמר, הועיל ואבו יתבר הבנן ולא מחובה, שמע מינה כניחה להו. איזיל, איכול בקורצה במלכה. אמר, ישבו כאן אנשים מכובדים, גם רבנים היו ביניהם.
איך לא קמו וצעקו עליו והעמידו אותו במקום? כנראה שהיו מרוצים מההתנהגות שלו. אני אלך ואלשין אצל הקיסר הרומאי, אז רומא שלטה על ירושלים. אזל אמר לי לקיסר, מרדו בך יהודאי. הלך לקיסר הרומאי, אמר לו, היהודים בירושלים מרדו בך, תשלח עליהם צבא שילחם בהם. אמר למי אמר? יש לך הוכחות? הוא תמיד חושש, אולי יש איזו התקוממות בסתר שהוא לא יודע, יש לך הוכחות? אמר לי, שדר לו קורבנה, חזיתי מקרבין לי. אמר לו, תשלח קורבן, אז היה בית המקדש קיים, תקנה כבש, אתה קיסר, תשלח, תראה אם יקריבו את זה בבית המקדש. כשגוי מביא לבית המקדש, גם היו מקריבים, מקבלים מהגויים. אזל שדר בידי עגלה טלטה, נתן לו עגל משובח, איכותי. בהדדק העתה, בדרך שהוא מגיע, שדה במומה בניב שפתיים ואמרה לבדוקין שבעין. דוכתה דלדידן הווה מומה ולדידהו לב מומהו. הטיל בו מום בדרך, האדם הזה הטיל מום בעגל, במקום שאצל הגויים זה לא נחשב מום. ואצל עם ישראל זה נחשב מום. גם אצל הגויים, כשמקריבים לעבודה זרה שלהם, אם חסר לו רגל או אוזן, הם לא מקריבים. אבל אם יש פגיעה קלה, זה לא נחשב מום. ואצלנו בהלכה זה כן נקרא מום. כך שהיהודים לא יוכלו לומר לקיסר, למה לא הקרבנו? כי היה בו מום. הקיסר יגיד, זה לא נקרא מום. בסופו של דבר לא הקריבו את הקורבן הזה בבית המקדש. הקיסר הבין מתוך כך למה לא הקריבו, כי הם שונאים אותי, מכריזים עליי מלחמה. עלה לירושלים, שרף את בית המקדש, הוציא את עם ישראל לגלות, הסיפור ידוע. מה כוונת חז"ל במה שאמרו שעל קמצה ובר קמצה חרבה ירושלים? התכוונו לומר, לא שעל המקרה הזה, נכון שהמקרה הזה גלגל את העניין שכך הגענו למצב הזה של גלות של 2000 שנה, אבל ההשגחה העליונה סובבה שבית המקדש יחרב בגלל מקרה כזה, כדי שנלמד מוסר השכל לעצמנו, כי זו הייתה האווירה בירושלים של אותם הימים, של שנאת חינם, של אנשים שלא מוכנים לוותר, כל אחד עומד על העקרונות שלו. נכון, הייתה טעות, אז הזמינו את השונא שלך, הוא כבר יושב כאן, תוותר, תבליג. לא, אני לא מוכן לוותר, אני אעמוד על שלי. כולם ידעו שהאדם שאני שונא לא יושב בשמחה שלי, כך הוא מרגיש באותה שעה. ומזה בסופו של דבר חרבה ירושלים. יש בתים שחרבים בגלל מקרים כאלה, של בני זוג שלא יודעים לוותר, שלא יודעים להבליג, שהוא אמר ועומד ולא מוכן להתפייס. כמה יקר אצל הקדוש ברוך הוא אדם שיודע להתפייס, גם עם הצדק איתו. נכון, אתה צודק. תמיד צריך לזכור בחיי הנישואין, זה כמו שאמרו בכביש. יש כלל שאמרו על הכביש, אל תהיה צודק, תהיה חכם. זה כלל כל כך נכון, כל כך אמיתי בתחומים רבים בחיים. לא תמיד צריך להיות צודק, תהיה חכם. אתה יודע שאתה עכשיו תלך עם הצדק, אתה בסופו של דבר תגיע למחלוקות, לריבים, לכעסים. לא שווה, הסבל שבא אחר כך, הוא לא שווה את הוויתור, שווה יותר לוותר עכשיו, ולהרוויח לאחר מכן את יישוב הדעת. יש בזה גם סגולה גדולה לאריכות ימים. יש כאן גמרא במסכת מגילה, אומרת הגמרא, שאלו תלמידיו את רבי נחוניה בן הקנה, במה הארכת ימים? הוא הגיע לגיל מופלג בשנים, והיה התנא הגדול. היום אם שואלים אדם מבוגר, מה זכית להאריך ימים? הוא לא עם רוח הקודש שידע להצביע בגלל דבר מסוים, אבל התנאים היו בעלי רוח הקודש. ידע לספר מה נתן לו אריכות ימים יותר מאנשים אחרים. אמר להם, שלושה דברים הוא אמר להם, מימי לא נתכבדתי בקלון חברי, ולא עלתה על מיטתי כללת חברי, ותרן בממוני הייתי. אמר להם שלושה דברים. דבר ראשון, לא נתכבדתי בקלון חברי. לא הייתי מוכן בשום אופן שאדם יבזה את עצמו כדי שאני אתכבד. נזהרתי אפילו ביוזמתו, כשמישהו יזם יוזמה, אבל ידעתי שהוא מוריד מכבודו כדי לייקר אותי, לא הייתי מוכן בשום פנים ואופן שאני אתכבד על ידי שחברי מתבייש. דבר שני, לא עלתה על מיטתי כללת חברי. כלומר, לא קרה שהלכתי לישון והיה לי בלב כעס על מישהו. זה המקור למה שהרבה נוהגים לומר בקריאת שמע על המיטה, ריבונו של עולם, הריני מוחל וסולח לכל מי שיכעיס ויקנית אותי. מאיפה המקור? זה מכאן, שלפני שאדם הולך לישון, כמה טוב שימחל ויסלח לכל מי שצייר אותו. אין הכוונה שמי שחייב לו כסף יגיד, אני מוותר על כל הכסף שחייבים לי. זה כסף שלך, מגיע לך. אבל בדברים של אלבון, של פגיעה, של הקפדה, של משהו לא בסדר, או אם מישהו חייב איזה סכום קטן, שכח מזה,
אז הוא אומר, אני מוחל וסולח לכל מי שפגע בי. זה גורם לאדם עצמו להיות נקי וטהור. מה שכתוב, לא תיקום ולא תיתור. יש שתי מצוות מהתורה. יש לנו בתורה 248 מצוות עשה, 365 מצוות לא תעשה. שתיים מתוך ה-365 מצוות לא תעשה, לא תיקום ולא תיתור. לנתור זה לשמור. לא להתנקם, פירושו של דבר, אסור לאדם לומר לחברו, כשאני רציתי, לא נתת לי. עכשיו שאתה רוצה, אני לא אתן לך. זה טבעי. אומרת התורה, לא תיקום, אסור להתנקם. אם היית נותן לו את מה שהוא מבקש עכשיו, בלי הסיפור של שבוע שעבר, שאתה ביקשת והוא לא רצה לתת, אם אתה כן היית נותן, רק אתה לא נותן בגלל הסיפור שבוע שעבר, אז אתה חייב לתת. אסור להתנקם. יש מצב שבכל מקרה הוא לא היה נותן, כי זה כלי יקר ערך, בלי קשר לשבוע שעבר. אז זה מותר לו לא לתת. אבל אם ככה הוא היה נותן, למה הוא לא רוצה לתת? כי כשאני ביקשתי ממנו שבוע שעבר שיעזור לי, הוא לא רצה לעזור. עכשיו הוא מבקש עזרה, אני לא רוצה לעזור לו. אומרת התורה, לא תיקום. יאמר האדם, טוב, אני לא אתנקם, אבל לפחות אני אשמור את זה בלב. וכשיבוא הזמן, הוא יבקש עזרה, אני אעזור לו. אבל אני אומר לו, תזכור שאני לא כמוך. כשאני רציתי עזרה לא עזרת, אבל תראה שאני כן עוזרת. אני ביקשתי, לא רצית לתת, אני כן נותן. אומרת התורה, גם לא תיתור, אל תשמור את זה בלב. הרמח"ל כותב במסילת ישרים ששתי המצוות האלה כמעט מתאימות למלאכים. אבל אם הצטווינו בתורה, זה אומר שאנחנו יכולים להגיע למדרגה הזו, על ידי עבודה פנימית. חשוב לציין, אדם שזוכה להגיע למדרגה הזו שלא תיקום ולא תיתור, מי מרוויח יותר? החבר שלו שמקבל או הוא עצמו? הוא עצמו מרוויח יותר. כי אדם שנוקם, אדם שנותר, זה אדם שאוכל את הלב כל הזמן. ואדם שאוכל את הלב כל הזמן, כי יש לו כעס על זה והקפדה על ההוא, והוא שומר טינה לאנשים שונים, זה אדם שסובל כל החיים שלו. גם פיזית, הגוף לאט לאט נהרס, גם נפשית, כמה הוא יכול לשאת בליבו את הטינה שהוא כועס על אנשים ויש לו מרירות, והוא זוכר לכולם את כל הצרות שעשו לו. זה בעיקר נשים צריכות להיזהר. לנשים יש זיכרון מדהים מה עשו להם לפני 30 שנה, 50 שנה. גברים לא זוכרים הרבה. תשאלו כל יועץ נישואין. זוג יושב לפני היועץ נישואין, באים להתייעץ. היועץ אומר, טוב, בבקשה, תתחילו לספר. האישה אומרת לבעלה, תתחיל אתה. הבעל אומר לאשתו, תתחילי את. היועץ נישואין בדרך כלל רואה שהאישה לא נעים לה, פונה לגבר. תספר אתה. ב-99% מהמקרים הגבר נבוך, הוא לא זוכר בשביל מה הוא בא. הוא אומר לו, תשמע, יש הרבה, אבל אני לא יודע להגיד לך. הוא אומר לאישה, בעלך לא יודע מה להגיד, תגידי את. היא מזדקפת על הכיסא. טוב, אני אתחיל. בשבע ברכות לפני 32 שנה, כשהתחתנו, ליד אמא שלו הוא אמר לי כך וכך. ואני זוכרת שהוא לבש חולצה ירוקה, היא זוכרת את כל הפרטים, מה הוא אמר, איפה זה היה, איך היה, מי עבר בסביבה, הכל היא זוכרת. חבל. אגב, לא בגלל שיש לאישה זיכרון יותר גדול, אלא בגלל שהאישה יותר עדינה, יותר אצילית, אז היא גם יותר פגיעה. המקובלים אומרים ששורש נשמת הנקבה בספירת מלכות. מלכות זה יותר אצילות. ממילא יש גם יותר רגישות, יותר עדינות. ככל שהאדם יותר עדין ויותר רגיש, הוא יותר פגיע. ככל שהאדם יותר פגיע, הוא זוכר את הדברים לאורך זמן יותר. לכן הרמב״ם, מי שזוכר כשדיברנו כאן בסדנה של השלום בית, הזכרנו את דברי הרמב״ם שהוא אומר לבעל, אחת ההוראות לבעל, ויהיה דיבורו עמה בנחת. הגבר נדרש לדבר עם האישה בנחת. ברשימת ההוראות לאישה, הרמב״ם לא מציין את זה. הוא לא כותב לאישה, תדברי עם בעלך בנחת, אף על פי שגם אישה יודעת לצעוק ולהרים את הכל. אבל הגבר נדרש יותר מהאישה. גם היא צריכה להקפיד לדבר בנחת, אבל אתה יותר. למה? כי אם אתה מדבר שלא בנחת, זה לא כמו שהיא דיברה שלא בנחת. אישה הרימה את הכל על בעלה, נניח זוג קמו בבוקר. קרה משהו ביניהם, התחילו לריב. היא הטיחה בו מילים קשות, הוא הטיח בה מילים קשות, מסתכלים בשעון, חייבים לצאת לעבודה. יצאו שניהם לעבודה. כמה זמן במשך היום כל צד יזכור את המילים הקשות שהצד השני אמר לו.
הגבר יצא מהבית, סגר את הדלת. הוא זוכר מה אשתו אמרה? כל מה שאמרה נשאר בבית נעול. אמרה, יש לו עוד דברים בחיים. יש לו עניינים עכשיו בעבודה. אבל היא הולכת לעבודה, כל היום המילים שהוא אמר יהדהדו לה בראש. כל היום היא עצובה. אנחנו במקלט. אנחנו גם בשיעור תורה וגם במקלט. יש לנו שתי כיפות ברזל. בסדר. יש לנו שתי כיפות ברזל. לפני בערך 80 שנה חי בירושלים הרב אברהם חיים נאה. חיבר ספר שיעורין של תורה, יש לו גם ספר הלכות בהלכות שבת. הוא היה עני מרוד. לפני קום המדינה היה גר בשכונת הבוחרים בירושלים. לא היה לו כסף להדפיס את הספר, אז הוא הלך בשיטה כזו. היה כותב במשך החודש חידושי תורה של הספר של ההלכות שהוא צריך להוציא, מדפיס חוברת. אנשים היו יודעים שהרב רוצה להוציא ספר, היו תורמים, זה כל אחד נותן לו כמה פרוטות של הימים ההם, והוא היה מדפיס חוברות. בסוף החוברת היה כותב תודה לזה שנתן כך וכך, ברכות וכו'. וכך חוברת הצטרפה לחוברת, עד שמכל החוברות האלה הוא הוציא ספר. ישבתי פעם על הספרים שלו קצת ללמוד, ראיתי במבוא לאחת החוברות, הוא כותב התנצלות לתורמים שתרמו לו להוציא את החוברת הזו. הוא כותב, אני מתנצל שהחוברת הזו דקה יותר מהחוברות האחרות. למה? כי בזמן שהייתי כותב, היו נופלים פגזים מעבר לחלון. אז הייתי רץ למקלט. אחר כך היה הפוגה, הייתי חוזר שוב, ממשיך לכתוב. שוב הייתה הזעקה, הייתי צריך עוד הפעם. אז הוא מתנצל שהחוברת הזו יצאה דקה, שהוא כתב אותה בזמן ההפצצות שהיו על ירושלים, אז בימים ההם. זה אמרתי לעצמי, מוסר כזה גדול, אנשים, כשיש אזעקות, למי יש ראש לשבת עכשיו, ללמוד תורה, לחדש חידושי תורה? והוא היה רץ, חוזר, ושוב ממשיך ללמוד. היה בירושלים רב יצחק זאב מבריסק. מי שמכיר קצת את כיכר השבת, יש עלייה רחוב שטראוס. הוא היה גר שם, הייתה לו שם דירה. והיה לומד תורה, והיו נשמעות צפירות, אזעקות. כולם היו בורחים למקלטים, הוא היה נשאר בביתו, ממשיך ללמוד. ילדיו דאגו לו. באחת האזעקות שהיו, נכנסו לבית, יצאו מהמקלט, אמרו לו, אבא, מסוכן להיות פה, בוא למקלט. אמר להם, אבל במקלט אני לא יהיה מרוכז, יש שם המון אנשים, פה אני לומד. אמרו לו, אבל אבא מסוכן, אתה בקומה גבוהה, אם יפול פה חס ושלום פגז, אז הירדנים היו מפציצים, זה סכנה. והוא היה עם ביטחון עצום בקדוש ברוך הוא. אמר, אני לומד תורה, יש עליי שמירה. אמרו לו, לא, אבא, בכל זאת, בשבילנו, אנחנו דואגים, מוטרדים. טוב, ראה שלא נותנים לו מנוחה, לקח את הגמרא, הלך איתם למקלט. רבע שעה אחרי שנכנס למקלט, נפל טיל, אז היה פגז, נפל פגז במקום, בדירה, איפה שהוא היה יושב, השולחן, איפה שהיה לומד, הכיסא, הכל התרסק. הילדים שלו שמחו. אמרו לו, אבא, הצלנו לך את החיים. אמר, הצלתם לי את החיים? תשלמו לי על הכיסא והשולחן. אם הייתי ממשיך ללמוד, לא היה נופל שם פגז. בגללכם עכשיו נפל פגז. ככה הייתה הסתכלות שלו. טוב, אבל זה האנשים במדרגה שלו. אנחנו כמובן, כשיש אזעקה, צריכים ללכת למקלט, לדעת לשמור על עצמנו. אבל טוב לדעת שיש גם אנשים במדרגה כזו, שעוד הוא מרגיש שהם הרסו לו את השולחן ואת הכיסא. אם הוא היה ממשיך, זה לא היה נופל שם. טוב. נחזור לעניין שלנו. אמרנו שהרמב״ם מדגיש דווקא כלפי הבעל, שיהיה דיבורו אימה בנחת. למה? כי אם אתה תדבר שלא בנחת, הפגיעה שלך בה היא פגיעה הרבה יותר גדולה מאשר הפגיעה שהיא מדברת איתך. יש גם בספר פלא יועץ, כשהוא מדבר על מידת הוותרנות, יש לו ניסוח מעניין כשהוא מדבר על העניין של השלום בית. הוא כותב כך, ומידת הוותרנות בבית צריכה רבה, והיא גזרת יהלום לעניין השלום, ואבן טובה לעניין האהבה. מה טוב הוותרנות לכל אשר איתו, משים שלום בין אדם לחברו ובין איש לאשתו. הוא מבריח קטטה ואיבה, ועל כל פשעים תכסה אהבה.
כך בחרוזים הוא מסביר את העניין הזה, עד כמה השלום בית דורש את העניין של מידת הוותרנות. עצה טובה לגבר שמרגיש שקשה לו לוותר, לאישה שמרגישה שקשה לוותר, תמיד לחפש את הטוב במה שנראה לא טוב. זה הרבה עניין של פרשנות, איך האדם מפרש את הדברים. גבר נכנס הביתה, רואה הררי כביסה על הספה בסלון, אין לו אפילו מקום לשבת. זה מקומם אותו, למה אשתי לא מקפלת את הכביסה? מה זה הערים האלה? זו הסתכלות אחת. אם הוא ירגיל את עצמו למידת הוותרנות ולהסתכל בעין חיובית, הוא מיד יאמר לעצמו, תראה כמה אשתי הספיקה לחבס היום. כל הכבוד לה. כיבסה ממש, תרחה ועמלה וכיבסה. תסתכל על הצד החיובי, למה להסתכל על זה שזה לא מקופל? נכון, יש פה ערימות, אבל מה, היא שיחקה כל היום? היא השתדלה, התאמצה, תאריך את זה. מצד שני, אישה שיודעת שלבעלה יש בעיה עם הרים של כביסה. זה מוציא אותו מהכלים. לה מאוד חשוב לשטוף את הרצפה. יש נשים שלוש פעמים ביום שוטפת את הרצפה. הרצפה אצלה כמו ראי. אבל אם את יודעת שלבעלך הרצפה פחות חשובה, ויותר חשוב לו שלא יהיו הררי כביסה, תוותרי את על הברק של הרצפה, ותקפלי את הכביסה שבעלך יהיה רגוע. כל צד צריך להיכנס לראש של השני. הגדולה שבאדם להיות גמיש. המשנה אומרת בפרקי אבות, את זה אומר רבי ישמעאל, היה כהן גדול, הווה קל לראש ונוח לתשחורת, והווה מקבל את כל האדם בסבר פנים יפות. המשותף לשלושת אלה זה להיות גמיש. מה פירוש הווה קל לראש? יש עליך בוס בעבודה, ולך יש את העקרונות שלך שלדעתך הבוס הזה עושה טעויות. כי אפשר לפתח את העסק בצורה יותר נכונה, והוא דורש מהעובדים דרישות שהן לא נכונות. הווה קל לראש. עצם העובדה שהאדם הזה עכשיו נמצא בעמדת שליטה, הוא כאן הבוס, הוא כאן המנהל, תהיה קליל איתו. תרכין ראש, כמו שראינו קודם, רך כקנה ולא קשה כארז. זה הווה קל לראש. ונוח לתשחורת. אנשים מבוגרים לפעמים חסרי סבלנות כלפי הצעירים. חסרי סבלנות כלפי הצעירים. אומרת המשנה, תהיה נוח לתשחורת. תשחורת זה הצעירים, נער יש לו עדיין שיער שחור, בחור צעיר. המבוגר יש לו ניסיון חיים. ולפעמים הוא חסר סבלנות, ההורה חסר סבלנות עם הילד. והוא מגיב, הוא רואה שהילד הזה הולך לכיוון לא טוב, אז הוא כועס עליו, מתיח בו. אבל לא יצא מזה דבר טוב, תהיה נוח לתשחורת. האדם הזה שהוא עדיין עם שיער שחור, אין לו עדיין ניסיון חיים כמו שאתה המבוגר יש לך. תבין אותו. אתה גם לקח לך זמן עד שלמדת להכיר את החיים. תלך איתו בנוחות, תהיה גמיש. והווה מקבל את כל האדם בשמחה, בסבר פנים יפות. מה פירוש לקבל את כל האדם? גם אדם שחיצונית הוא לא כל כך נראה לך בגלל המראה שלו. הפרצוף שלו מזכיר לך את המורה לדקדוק שלא כל כך אהבת. צבע האור שלו זה לא בדיוק הצבע שלך. כל אחד עם העניינים שלו. צריך תמיד להיזהר, הווה מקבל את כל האדם בשמחה. סוג של גמישות, תקבל כל אדם כמו שהוא. אתה לא אמור עכשיו לנהל את העולם, אתה אומר שפת הגוף שלו מעצבנת אותי, אז אתה לא מתחתן איתו. זה אדם, תכבד אותו, תהיה איתו גמיש. כמה שהאדם מרגיל את עצמו להיות גמיש לזולת, להיות ותרן, כך הוא מרוויח חיים טובים ומאושרים גם בעולם הזה וגם בחיי נצח, בחיי העולם הבא. בכלל, נסיים בכך, המקובלים מסבירים שהגוף משמש כמכשיר כושר שבונה את הנשמה. כשהנשמה יוצאת מהגוף, אין לה יותר יכולות להשתנות. כל זמן שהנשמה נמצאת בתוך הגוף, היא יכולה להשתנות. אדם שהוא עצבני, יכול לתקן את עצמו להיות אדם רגוע. דיברנו בעבר על הקנאה, התאווה והכבוד, תכונות שליליות שיש לאדם. כל זמן שהוא בעולם הזה, הוא יכול להשתנות. כשהנשמה יוצאת מהגוף, היא מתועדת לנצח. אין לה יותר יכולת להשתנות. אדם שנפטר כאדם עצבני, הוא יישאר עצבני גם בעולם האמת. יש לזה הוכחות גם מרוחות של נפטרים שסיפרו על כך בספרים, כמו שכתוב. אבל כשהוא עדיין בעולם הזה, יכול להשתנות.
צריך להתאמן, כמו מכשיר כושר. מכשיר כושר הוא נגד השרירים, אבל כשאדם מתגבר עליו, הוא בונה אותו לאורך כל הדרך. נסיים בברכה לכל הציבור שנמצא כאן איתנו, וכל הנמצאים בבית, בדרכים, חיילי ישראל, שהשם ישמור צאתם ובואם מעתה ועד עולם, מתוך בריאות איתנה, פרנסה טובה, חיים טובים, אמן ואמן.